עכשיו אלעת רצה, חמישה מול שלושה. רגלנד, לבראון. עוד מסירה לקרטר, עוד אחת לניבו. איזה יופי של מתפרץ של הפועל אלעת. ויותר אגרסיביות, גם בירידה להגנה, ואם צריך גם להקריב עבירות כדי למנוע סלים קלים. תודה רבה, מנה, ועדיין ניבו. עם הגדרה לסל קל בצד השני. מרקל בראון. רואים את זה לניבו. לוקח את הכדור משעון ה-24. משאיר אותו בחיים פעם נוספת. ים הדר מאבד את זה לפרייטר. עכשיו בראון לא מצליח לסיים, אבל שוב זה ניבו. חמישה ריבאונדים, ארבעה אסיסטים. זה מה שקרה כאן. אז ניבו בצד אחד. צי ליורק, עוד אחת של יורק. ריבאונד יהיה של הובר. אילת מנסה לרוץ. ניבו יסיים את זה עכשיו עם הדנק, ואף אחד לא יעצור אותו. עם הובר. פנה לשלשה. מחטיא אותה. ריבאונד אצל ניבו, וניבו עם השתיים. אלי, תסתכל על הלוב. הובר. הפיק אנד רול עם ניבו. הובר ייקח את זה לתוך הסל. מחטיא, אבל ניבו מתקן. וזה חד ספרתי. המשחק הזה לא גמור, אפילו לא קרוב.